הכנה לשנה. אלו אנשים שרוצים לעבוד בלי שום תמורה, אלא בעל מנת להשפיע נחת רוח ליוצרו, אז המודד הוא גדלות הבורא. כלומר, לפי מה שהאדם משער בעצמו גדלות המלך, בשיעור זה יש לו כוח לעבודה. וכמו שכתוב, שיש עניין אמונה חלקית, שכל אחד ואחד יש לו שיעור באמונה. כלומר, שזה קובע לו כמה כוחות הוא צריך לתת בעבודת השם. וזה כמו שאומר בזוהר הקדוש על פסוק נודע בשערים בעלה. כל חד וחד לפו מה שמשער בליבו. שפירושו, כל אדם יש לו שיעור בגדלות השם. והגדלות השם הוא אצל האדם לפי מה שמשער בליבו. רבש ב', מאמר 21, מהו שיקור על התפלל בעבודה.